אתמול ראיתי את הציוץ של אטילה שומפלבי, אדם שגם אני מיודד איתו ומאוד מחבב אותו, איך לומר זאת בעדינות, נוטף בוז לאנשים מאמינים. כאילו, האנשים הללו שהשם שומר עליהם, וזה, מה הם, מי הם, הוא הם, והנה שני אנשים ששרדו את התופת ואומרים לנו, השם, השם ישגיח עליי. ברור שהיו שם גם דברים שקרו פה באדמה, מעשים שבני אדם עשו, שבהחלט גם הם הביאו לתוצאה הטובה, שבסופו של דבר שניהם ניצלו, אבל כשאדם אומר, אני הרגשתי בהשגחה עצמה, מי אתה אטילה ומי אתה בכלל כל אדם שאומר לאדם מאמין, אתה אדם שהוא ירוד אינטלקטואלית או ירוד נפשית. האמונה הזאת היא שמרה על עם ישראל לאורך כל כך הרבה שנים, ודת משה ודת אברהם אבינו, אמונתו של אברהם אבינו שקיבל את הבשורה, קראת את הבשורה עם הקדוש ברוך הוא, הם האבנים. אבני היסוד של העם הזה, של המקום הזה, וגם של המדינה הזאת בסופו של דבר. ומי שלוהג ובז לדבר הזה, לוהג ובז לעם ישראל ולארץ ישראל ולמדינת ישראל עצמה. וזה בלי שום קשר לאמונה. מי שאין הקדוש ברוך הוא בליבו, בסדר גמור. אבל תכבדו אנשים שהאמונה בליבם והשם צועד איתם באשר הם הולכים. הם לא נופלים מכם בשום צורה, והנה אני, אדם משכיל, ברוך השם, דעתי אפילו יותר מאטילה, שהוא כאמור באמת אדם שאני מחבב מאוד, לא פחות משכיל מאטילה שומפלבי, מאמין בהשם, אמונה עזה ועמוקה, הוא מלווה אותי בכל אשר אני אלך ובכל אשר אני אפנה, וכמוני יש עוד רבים, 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 רבים וטובים, משכילים, לא משכילים, חתני פרס נובל, מצד ימין, מצד שמאל, גבוהים ונמוכים, שעוסקים בכל המקצועות ותורמים לישראל בכל הדרכים, והם לא נופלים בשום צורה מאנשים שהם אינם מאמינים. ואגב, אני, מה שנקרא, כפי שאתם רואים, בעל חזות חילונית, אבל השם בליבי, והשם יכול להיות בליבו של כל אדם, בלי קשר למראה ולמלבוש שלו. אז קצת כבוד, קצת כבוד לאנשים מאמינים. טיפה כבוד. תודה.